אבי שמול הוא איש יחסי ציבור. בעבר הוא היה עיתונאי בעיתון חדשות וגם בעיתונות המקומית בחיפה, מעורה מאוד. חצה את הגדר, חצה את הגבול אם תרצו. יהיה מאוד מעניין לדבר איתו גם בהיבט של איך זה להיות עיתונאי שעכשיו הוא מייצג בעצם את המרועיינים שהעיתונות רצה אחרי, ועוד נושאים כאלה ואחרים כאן בשיחה בשניים. שלום רב אבי שמול. שלום רב. היית עיתונאי בחדשות. גם בעיתון הארץ. וגם עיתון הארץ, כן. שגם אתה עבדת. נפגשנו שם, נכון, נכון. ועכשיו אתה כמה שנים עוסק ביחסי ציבור? 15 שנה. כן. ההחלטה לעבור מהעיתונות ליחסי הציבור זה חציית קווים, כמו שהגדרתי קודם. קיצונית אפילו. אני עסקתי בעיתונות, הייתי דובר של משרד ממשלתי וחזרתי לעיתונות. אתה בינתיים לא חוזר לתחום המסקר. לא בדיוק, אני עדיין כותב במוספים מסחריים של עיתון דה מרקר ועיתונות נוספת, הכתיבה היא עדיין חלק. אבל אתה לא קם עם הביפר המיתולוגי שמאיר אותך על כל רצח וכל... כן, אותו ביפר שבעיתות מצוקה, כשאתה הולך לישון, אתה שם אותו על רטט, מצאים אותו לתחתונים, כדי שאשתך, שהיא מאוד רגישה, לא תתעורר, כי מצאו איזה גופה בשלוש בלילה ולא ידוע מה גורלה. ההחלטה שלך לעבור לתחום של יחסי הציבור, אבי, למה? הרבה סיבות. תשמע, אני התחלתי להיות עיתונאי בערך בגיל 27-28, ועיתונות זה עולם ששייך לצעירים בהמון המון מובנים. הוא עולם של קריירה, הוא עולם שבו אתה מזניח את המשפחה שלך, אתה מזניח את החיים האישיים שלך, ואתה מתמסר לנושא הזה שנקרא אייטמים באופן מאוד מאוד קיצוני. זה עיסוק של התמכרות, נכון? זה, אומרים שזה חיידק. אני זוכר את השלבים הראשונים שהייתי רואה אמבולנס חולף ושואל את עצמי לנסוע אחריו, לא לנסוע אחריו. האם יש סיפור? אין סיפור. כן, זה חיידק, זה מוקר. אתה גם מרגיש בתור בחור צעיר שאתה בסוג של פסגה מהמון המון סיבות. כלומר, לצורך העניין, אני מגיד לך עכשיו, תגיע אל ראש הממשלה או אל כל דמות שהיא בכל מקום, אתה תגיע, אתה לא חוזר למערכת עם תשובה שלילית. אתה גם אדם מאוד אהוב בכל מקום, יש לך הילה סביבך. כן, כי למרות שהעיתונות היא, למרות שהעיתונות נמצאת נדמה לי בתחתית המדרג של ההדעה הציבורית. היום. תראה, מה שהיה בעבר משתנה בצורה מאוד מאוד קיצונית. כלומר, אני חושב שאפילו אפשר לומר שהעולם, כפי שהכרנו אותו, הוא מת, הוא עולם חדש לגמרי. כלומר, אם בעבר שינויים היו מתרחשים על פני עשרות ומאות שנים, היום השינוי הוא מאוד מאוד תחוף בכל התחומים. כלומר, העולם הזה שקרה עיתונות, פעם היית מגיע צוות טלוויזיה לראיין מישהו, ולא הגיע המצלמה, מחכים לצלם, מחכים לצלם, עוד מעט יבוא הצלם. היום שולפים את הטלפון הסלולרי. היום הסמארטפון הוא לב העניין. כלומר, יש עיתונאים שיוצאים לשטח והם יצלמו בסמארטפון. כל אדם הוא סמארטפוניסט. כל החוויה השתנתה. כלומר, אתה תראה, שלום ארצי יורד לקהל, אז זה לא מחבקים אותו באהבה, זה דוחפים הסמארטפונים לתוך הפנים. סלפי. כן, בצורה כזו או אחרת. החוויות השתנו, הטעמים השתנו, הציבור הוא ציבור אחר. בעצם מה שאתה אומר לי, שלא ממש זקוקים לעיתונאי כמתווך או כמנגיש, כפי שהיה בתקופה שאנחנו היינו עיתונאים, אלא היום בעצם כל אחד הוא הקו האדום אל איזושהי מערכת חדשות שיושבת בתל אביב, ובכך למעשה פחות או יותר השתנתה, הסתיים הטיפול העיתונאי. תראה, אני חושב שאנחנו באיזושהי תקופת ביניים. אתה יודע, בעבר היו דברים מאוד מובחנים. נדמה לי זה היה רונלד ריגן שאמר, אתה לא יכול להסתכסך עם מי שקונה דיו בחביות. אז זה היה בעידן של הפרינט. היום אנחנו באיזושהי תקופת בלבול כזו, שהנושא הזה שקרה פייק ניוז הוא מאוד מאוד דרמטי בתוכה. כלומר, מאוד קל להטעות מיליוני אנשים, מאוד קל לגרום ללינץ' אפילו, על סמך תמונה שהיא פייק, וידאו שהוא שקרי, לספר סיפורים. כלומר, אנשים נבחרים על סמך דימויים, אימג'ים, לא על סמך מה שהם באמת. מה שהם באמת לא מעניין ולא רלוונטי. אנחנו רואים כל הזמן עולם שהוא מובנה לכבודנו. אנשים שלדוגמה מצלמים את עצמם, בין אם זה ברשתות החברתיות, שזה השיח הכי חזק, כלומר זה שיח שהוא גובר על עיתונות ורדיו וטלוויזיה. ברשתות החברתיות, אנשים שמצלמים את עצמם, את הילדים, את בני זוגם, את המשפחה, איך הם מצלמו אותם? במצב טבעי או במצב מחמיא?
ברור שבמצב מחמיא. עכשיו, כל ההוויה היא כזו, שעל כל אירוע מצלמים מאות תמונות. מתוך המאות תמונות בוחרים 5 מוצלחות, אוקיי? או 10 מוצלחות, או 1 מוצלחת. ואז מה שאנשים רואים ברשתות, זה המון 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 הצלחות. אבל גם אנשים שהביאו סיפור של שכול וכישלון, או סיפור מאוד קשה, הם הביאו אותו קשה עם וידאו רלוונטי, או עם תמונה רלוונטית. והם גם יעשו לו את הריטוש המתאים, כדי שהצבעים יראו... ברומא התנהג כרומאי, אין פה אלטרנטיבה, כן? יש חוקי הפורמט. זה מזכיר לי את הסרט Wave the Dog, קשקש את הכלב, שבו למעשה נשיא ארצות הברית עומד בפני תקופת בחירה, אבל הוא הולך להיכשל בבחירות, וממציאים לו אנשי יחסי הציבור, ממציאים לו מלחמה. כן. זה בעצם מה שעושים היום אנשי יחסי הציבור, ממציאים את הפייק ניוז, או שהפייק ניוז, אם אנחנו רואים פוליטיקאים, אתה יודע, שהיום אוהבים לשחרר כל מיני אמיתות שהציבור ישר נתפס להם כאילו זאת אמת לאמיתה. תראה, בחוויה שלי, אנשי יחסי ציבור הם חלק מהוויה. הם לא יכולים להיות ההוויה, כלומר לצורך העניין מחר אתה סוחר את שירותיי, אני אספר לעולם כמה גבי זוהר מוכשר וכמה הוא מוצלח. ואתה לצורך הדוגמה כרגע, סוג של כישלון, אוקיי? זה לא יחזיק. דוגמה רעה שבחרת עכשיו, אבל אני זורם איתך. רציתי לעשות את זה מעניין. כן. אוקיי, אז... אני הרבה פחות מוצלח ממה שאתה מוכר, ואז... אוקיי. ואז זה יחזיק ויחזיק, אבל זה חייב להישבר. זה לא יכול להחזיק בלונגה. כלומר, אם ניקח עכשיו את הדוגמה, יש שתי דוגמאות, אוקיי? אחת קוראים לה דונלד טראמפ, ואחת קוראים לה בנימין נתניהו. באיזשהו מקום, הם מוכרים לנו אימג' והם עקביים באימג' שלהם. נכון. ושניהם שחקנים מעולים. מעולים. עכשיו... והם מצטלמים, אגב, פנטסטי. עוברים מסך בצורה מושלמת. אני חושב שסייסיים היה כשהמשטרה הגישה המלצות כל כך קשות נגד נתניהו, והוא באותו יום עמד מול המצלמות ודיבר כאילו כלום. כלומר, ההוויה שהוא מוכר היא ברמה לא מבוטלת, משקפת את היכולת הווירטואוזית של האיש לעמוד במצלמות, לעשות את המחוות הנכונות, את התנועות פה הוא גם גבר נאה, אבל כל ההתנהלות שלו היא התנהלות מאוד רלוונטית. הוא עושה את זה במידה, אם מישהו יפתיע אותו בשאלה, לעתים נדירות ייקשל, אפרופו הגברת בקריית שמונה, את לא מעניינת אותי, זה ברח לו. כלומר, אם ביבי האמיתי לא היה אומר אמירה משהו... את משעממת אותי. נכון, את משעממת אותי. הוא כנראה במצוקה באותו רגע, כי למעשה היא באמת הפתיעה אותו. אז למי בעצם, למי נועדה הפנייה הכל כך מטולבזת הזאת, הכל כך וידואלית הזאת, למי נועדה להמשך ה... להמשך הקדנציה, להתמודדות במקרה, גם אגב, גם של טראמפ וגם של נתניהו, התמודדות לא פשוטה עם מעשים לכאורה לא חוקיים. למה זה נועד? תראה, קודם כל במקרה של נתניהו, התחושה היא שהוא מאמין בכך שהוא בשליחות, והוא בא להציל את עם ישראל. אם הוא מבלף את זה, הוא עושה את זה בצורה מדהימה, אבל התחושה היא שזה לא מבולף. אני חושב שהקוד הזה מדבר בדיוק ל-DNA קבוע של אותם אנשים שהולכים אחריו, ילכו אחריו במדבר, ילכו אחריו בגשם, בשלג. הוא נהנה מהמון המון כוח שמייחסים לו. עכשיו, הייחוס הזה של הכוח, לדעתי, הוא איזה, אני לא יודע איך להגדיר אותו בדיוק, אתה עובד סוציאלי, אבל תחשוב שזה גם סוג של דבר שמקרינים למדינות ערב וחוזר חזרה. כלומר, יש פה איזשהו דיאלוג עם המזרח התיכון, עם כדור הארץ, שאני מגזים שאני אומר כדור הארץ, אבל עם העולם, עם מדינות העולם, שאומר, אנחנו חזקים, יש לנו נתניהו, אל תתעסקו איתנו. וזה מחלחל דרך הדברים אל האנשים שאומרים, אין בלתו, אין בלתו. זה מזכיר לי שני אישים שהיו כבדי דיבור, אבל היו כל אחד בתחומם, בצומת דרמטי של העם שלהם. אחד זה כמובן אותו מלך מגמגם באנגליה ערב מלחמת העולם השנייה, עם נאום שכולם חששו מהאופן שבו הוא יציג את הדברים. והשני זה לוי אשכול, שהוא האיש, הוא ראש הממשלה של מלחמת ששת הימים. מעבר לזה שהיה ראש ממשלה מאוד מוצלח, שניהם היו כבדי פה, שניהם היו קטסטרופה בעמידה מול מצלמה, אם הייתה מצלמה באותה תקופה. והנה מסתבר ש... מה אתה אומר לי?
שזה כבר לא, לא, זה פס מהעולם. היום, לא בטוח. היום זה, זה מישהו שצריך להיות כמו מקרון, כמו פוטין, כמו טראמפ, כמו ביבי נתניהו, שיודעים להופיע מול ה, מול ה, מול הקהל, מול המצלמה. אני חושב שברמה מסוימת זה שיקוף של תקופה. כלומר, ככל שיחלפו השנים, לפחות ברמת האג'נדה, תהיינה יותר נשים בתפקידי מפתח. נכון, לתקופה הזו, לעשור, ל-20 שנה האחרונות, העולם הולך לאיזשהו תהליך של הקצנה. אנחנו רואים את זה בתרבות, אנחנו רואים את זה בהרבה דברים. קח את דוגמת עושה הפרסומות. הפרסומות מלאות בכעס, אם שמת לב. יש מנגנים על כעסים בכל מיני צורות, הציבור קצת כועס. מי שרוכב נכון על כעס, מגיע רחוק. הוא לא, אתה יודע מה, יכול להיות שעם כל הנושא הזה של הגברת הנגישות, יום אחד יהיה לנו ראש ממשלה מגמגם. כאילו, אנחנו הכרנו עיתונאי מגמגם, שהיה מוכשר בצורה בלתי רגילה, והגמגום הוסיף לו לוויית חן. נכון. והרבה פעמים אנשים שותקים ומחכים, מה תהיה המילה הבאה שהוא עומד להגיד? מה הוא עומד להגיד? מפתחים אהדה כלפי אנשים מגמגמים. אז אתה יודע, אומרים בהקשר הזה של, לדוגמה, היטלר, האם היטלר הוא שיקוף של אותה תקופה ורפובליקת ויימר ומה שהעם רצה, או האם המנהיגות שלו היא מה שהוביל לכל המלחמות והשואה. אז ברור שזה גם וגם. אז היום באיזשהו מקום, בארצות הברית לדוגמה, כל הנושא של בחירה של טראמפ היה הלם חזק מאוד עבור הרבה אנשים, אבל הנה, זה הצליח. הבחירות המקומיות במדינת ישראל, במקום אחד ראש עיר מבוגר נחשב לכישלון, שלחו אותו הביתה, במקום אחר, תל אביב, ראש עיר מבוגר נחשב לנכס. נשאר המבוגר האחראי בסביבה. כן, אז אם אנחנו לוקחים את תל אביב, או את מדינת ישראל, המנהיגות היא איזשהו ביטוי של חוכמת ההמון. כלומר, יש משהו בהמון, גם כשהוא עושה טעויות, יש משהו בהמון שהוא מנבא את הדבר הזה. בעצם אתה אומר משהו מאוד חשוב, שחוכמת ההמונים היום היא המוביל, כי אם זה באמצעות הרשתות החברתיות והטכנולוגיה שעוטפת אותה, או מובילה אותה, למעשה חוכמת ההמון היום היא זו קובעת את האג'נדה, ולא היחצן, ובטח ובטח לא הפוליטיקאי. זה לא מדויק, זה כמו בלשן שהוא גולש על גלים. הוא צריך לתפוס את הזווית הנכונה, כלומר, to move the right moves. וזה גם עניין של ברומטר. אגב, בהקשר הזה, כשאני הסתכלתי על מערכת הבחירות של אבי גבאי, ושהוא לכאורה, באותה תקופה, החלופה הכי קרובה לנתניהו, הוא כאילו דילג על יאיר לפיד, כאילו הוא דילג על כחלון, הוא דילג על כל האחרים. אז הוא... אבל הוא לא מוותר על העניבה האדומה. יפה. לקחת את המשפט הבא. לדוגמה, העניבה האדומה. שים לנו הכוחות שלו, הוא מנסה לשחק אותה, ראש ממשלה. הוא משדר אין בלתנו. תשאלת את השאלות הכי קשות בעולם, הוא כבר הגיע עם רשימה סדורה של המסרים שהוא מעביר לעם. הוא מנסה להעביר לעם מסרים, בין אם זה בכתבות, בין אם זה בערוצי יוטיוב, בסרטונים, בטלוויזיה, בכל דרך אפשרית. אני הנבחר. כי הוא פענח את הקוד הזה, זה הקוד הנכון. הוא מנסה לנגן עליו, בין אם זה יהיה בביטחון, בכלכלה. אגב, באותו הקשר, צמחה מפלגת ביטחוניסטים של רמטכ"לים, שהם מביאים לעם את קוד הביטחון. עכשיו תביאו לנו את הקוד ההומני, או את הקוד הכלכלי, והנה קיבלנו איזושהי חבילה שהיא רלוונטית. אמור לי, יש מושג כזה של... מה שנקרא יחסי ציבור שבנויים על, דיברת הכל על פייק ניוז, אבל על הפחדה, על קמפיין נגטיבי, לעומת איזשהו רעיון של לעשות משהו חיובי, ונדמה לי שהיום כשאתה מציג למישהו בציבור הישראלי את המילה חיובי ונגזרותיו, זה אפילו לא עובר את, את השולחן שעליו מונח הטלפון החכם. תראה, אני חושב שהחוכמה היא גם וגם. קמפיינים שליליים יש למחביר, חלקם אפילו מדהימים ומוצלחים. הקמפיין נגד הקונדנסט וחוף הכרמל הוא מדהים, הוא קמפיין התנדבותי, הוא חזק בצורה בלתי רגילה, הוא בא מדם ליבם של האנשים, נדמה לי קוראים להם שומרי הבית, ופשוט חזק. והוא חזק לא סתם, הוא חזק נגד נובל אנרג'י, מדינת ישראל, נגד הגופים הכלכליים הכי חזקים. עבד, תפס. במקומות אחרים, הקמפיין של הבשורה, כן, חיפה, הגיע מועמדת שלמעשה הרזומה שלה הוא לא דומה, מקביל, מתקרב לרזומה של ראש העיר. היא פשוט שתקה. היא פשוט שתקה. אבל
הרבה אנשים פענחו את זה כסוג של הבטחה. נכון, ולעומת המועמד בטבריה, שהיה בוטה ברמה שיש אומרים ששיח של ביבים אפילו לא מתקרב לשם, והצליח. ה-DNA הטבריאני, לעומת ה-DNA החיפאי. יפה. אם נסיים עם הקמפיין הכי חיובי שעשית, אתה יודע, צריך לסיים באיזה רוח חיובית, הקמפיין הכי חיובי שעשית, שהיית מעורב בו כאיש יחסי ציבור, מהכביש 22, הרכבת הקלה בתל אביב. אני חושב שמנהרות הכרמל. מנהרות הכרמל. כן, מנהרות הכרמל, למעשה זה פרויקט שבוצע באמצעות 7,000 פיצוצים בלב חיפה. והתחזית הייתה לא טובה. אנחנו הולכים לפוצץ בלב עיר. תזדקו לנו את הבתים. תזדקו לנו את הבתים. אז בוצעו אין ספור פעילויות, חלקם מתחת לרדאר, כמו תיעוד של אלפי בתים וסדקים. בוצעו אין ספור שיחות עם עיתונאים, בוצע מערך שלם שנועד לאפשר לקבלן הביצוע, בין אם זה הסיני ובין אם זה הישראלים, לעבוד בשקט ולסיים את הפרויקט בהצלחה גבוהה, וגם כגודל העוצמה היה גם גודל המסביב, שזה ברמה של שיפוצים מדהימים של ההרים שמסביב. מי יכול לחשוב היום לעבור את חיפה בלי המנהרות המדהימות, למעט המחיר, אתה יודע, כואב בכיס, כואב בראש. יכולנו להמשיך לדבר, כביש 22, הרכבת הקלה, אבל אתה יודע, נשמור את זה אולי להזדמנות אחרת. אבי שמול, תודה רבה שהיית איתנו, ועד כאן משהו בחשיבה המרתקת והכובשת של ההתנהלות מאחורי הקלעים של התקשורת באמצעות יחסי הציבור. נחשפנו למעט, זה מה שאפשר לעשות בשיחה ושניים. תודה שהייתם איתנו.